שם את זיו, סולבנד שולח את זה מהיר למתפרצת, שני סגולים ושני צהובים, ובולטן מוריד שמה, נקי, עוד ניסיון אחד של נהריה, מגיע שולטרן, שהתחיל להעים דיבר דולומיות, תסתכל איך הוא שם פה לחץ על ורבר, וגם בולטן חוזר וחוסר. פרגו הולך פנימה אל הטבעת, בולטן קטנה לטיוס, נהריה רכה מאוד. אמרי קיין, נפנימה לתוך הגוף של זיו, מגיע עד הסוף, עם הנקודות, צעדים, בוא נראה אם הוא צעדים לפני הרבה. צעדים. צעדים. צעדים בסעד. דקה 43 על השעון, פרגו לא מצליח להכניס גם את הכדור הפשוט הזה. נהריה עם שלושה במתפרצת, חסימה יפה מאוד. מה בואו מספר? שבע. של מכבי שבע. ליאליוב של דיאנדרי קיין, קיין, הוא לא הגיע להטביע, אז חצי, כל זאת יפה. ריבאונד, קבלת החלטות. קול, עבירה יפה במכבי תל אביב מתקרבת, וזה רק שלוש הפרש. נהריה עם ההתקפה, והנה חטיפת הכדור של טאיו, שיקבור את זה בדם, וזה רק שתיים. עכשיו מבחן אופי לנהריה. הוא לך ולא מצליחים, סימן שהבעיה היא אצלך, במקרה הזה נסטרנקו. עוד תזכורת אחת לחידה. איפה שהוא אפשר להתארח, אותו דבר. שוב אלכס טיוס, עד הסוף, שוויון 74. טיוס מרים כאן את האוהדים. פעם אחת זה יפתח זיו מסר לו, כי בפעם הקודמת זה לא היה הוא. אז אם זה שני שחקנים, זה שחקני נהריה פשוט קפואים. קיין מאחורי השלטים, פאול וסאול. יש נקודות, גם עבירה במכבי תל אביב בטירוף עכשיו. יותר מזה, תעצרו כדור, תעצרו, התקפה מתפרצת. זה לא שלא היה שם אף אחד ו... נתקע. שני מאמנים מנטליים, אבל איפה המנטליות? נשארה בשניצל שם בסדרות הגעתון. מכבי תל אביב בהתעוררות. שלשות. ונהריה בשבירה מנטלית 92-84 ובוא תלומר משתלט גם לכדור הזה מכבי תל אביב עם טיוס גור ה-MVP של המשחק, נכון?